שלום, שלום חנה, אני שמח היי לארח, רון. אני שמח לארח היום את חנה משאשה בשרשרת של סיפור 55 בנושא העתיד. חנה, את מעצבת חוויית משתמש, ואת מרצה במכללות שמכשירות מקצועות להייטק ובאוניברסיטת אריאל לעיצוב ואפיון חוויית משתמש. וגם את מנחה סדנאות לדבר בביטחון עצמי באנגלית. נכון. ובאת לדבר איתנו היום על עתיד ההוראה. אז ספרי לנו נכון. קצת, ספרי קצת על עצמך, חנה, אולי בתור התחלה, ועל הקשר שלך להוראה ואיך הגעת לזה. כן, אז באמת, כמו שאמרת, אני מלמדת גם במכללות להייטק וגם באוניברסיטת אריאל, מנחה סדנאות בעצם לבניית ביטחון עצמי באנגלית, בדיבור באנגלית, מכאב שאני בעצמי עברתי עם הנושא הזה, ואולי גם יהיה זמן לדבר על זה בהמשך. ואני גם בעצם מלמדת הוראה בינה מלאכותית בבתי ספר יסודיים מדי פעם, גם בינה מלאכותית וגם יזמות, ויש לי המון זוויות שבעצם אני נפגשת עם עולם ההוראה וגם הרבה ביקורתיות. האמת שמאז שאני זוכרת עצמי בתור ילדה, הייתי ילדה עם חשיבה מאוד ביקורתית. ביסודי אני זוכרת שהייתי נכנסת למנהלת ואומרת לה כל מיני דברים שאני חושבת שצריך לשפר, ובכיתה ו' הייתי יושב ראש מועצת תלמידים. והנושא של הוראה זה נושא שתמיד עניין אותי, וגם הייתה לי הרבה חשיבה ביקורתית לגבי איך שדברים מתנהלים. אז כן, אז נדבר על זה היום, נכון? אז כן, כן, את אולי לפי הפתיח צריכה גם להסביר לא רק איך צריך לעשות הוראה, אלא גם איך להיות תלמידה, אולי, לפי הפתיח. אבל מה באמת, דיברת על חשיבה ביקורתית, אז מה זיהית בתור הבעיות העיקריות של מוסדות הוראה, במוסדות הוראה? אוקיי, אז יש המון בעיות עם מוסדות ההוראה. קודם כל נתחיל מזה שאני חושבת שהם לא מותאמים למאה ה-21 ולשינויים שקורים. אנחנו בעיצומה של מהפכה ענקית, מהפכת הבינה מלאכותית, שכל יום יש טכנולוגיות שמתפתחות, ובעצם אנחנו חייבים להסתגל למה שקורה פה. ועולם החינוך גם ביסודי, זה מתחיל ביסודי, בחטיבה וכמובן באוניברסיטאות. אני חושבת שעדיין אין מספיק, לא מספיק מלמדים בינה מלאכותית, לא מכינים אותנו לשימוש נכון וחכם בבינה מלאכותית. כן, יש מקומות, כמו לדוגמה התוכנית המדהימה, אגב, שאני עכשיו בעצם מעבירה מדי פעם סדנאות לילדים ביסודי, אבל זה לא משהו שהוא חלק ממערכת החינוך. אז קודם כל, מבחינת הטכנולוגיה של בינה מלאכותית, מערכת החינוך לא שם ואפילו לא קרובה לשם. דבר שני, במשך שנים הייתה בעצם מחלוקת לגבי האם צריך ללמד מידע או צריך ללמד מיומנויות בבית ספר. והרוב המכריע, אני אומרת הרוב המכריע כי זה מה שרואים בסופו של דבר, אומרים שצריך בעצם להעביר ידע. עכשיו, הנושא של ידע, בשנים האחרונות הערך של המידע ירד משמעותית. פעם היית, אם היה לך ידע, אז היית בעל ערך לעולם התעסוקה. היום אני עושה גוגל ואני מאוד מהר יכולה להשיג את המידע. אני לא צריכה בעצם להיות עם הידע זמין, מה שנקרא, בכל רגע נתון. ולכן אני חושבת שהנושא של מידע הוא כמעט כבר ולא רלוונטי, וזה מצחיק בסוף שעדיין יש מורים שעומדים ומלמדים ומעבירים ידע, ואתה נוסע, חנייה, עניינים, הולך לאוניברסיטה ומעבירים לך בעצם מידע שאתה יכול להשיג אותו בנגיעה, בקליק של גוגל. והיום גם עם הבינה מלאכותית אז המידע הוא מעובד, אתה רק צריך לשאול את השאלות הנכונות ולקבל מידע גם מעובד, מניפולציות שאפשר לעשות על המידע. ולכן אני חושבת שהנושא של להעביר ידע הוא כבר לא רלוונטי, ואנחנו צריכים בעצם לעשות את הסוויץ' הזה בראש, זה כבר היה צריך לקרות מזמן, ובעצם ללמד מיומנויות, ללמד אנשים מיומנויות. נדבר על זה בהמשך. הנושא השני זה הנושא של ציונים. מאז ומתמיד הייתה לי חשיבה ביקורתית על הנושא של ציונים, אני חושבת, ואני אומרת את זה בתור מרצה, כן? הנושא של ציונים בעיניי הוא
אפילו הוא עושה יותר נזק מאשר תועלת. מהסיבה, יש כמה סיבות. אז הסיבה הראשונה זה בעצם כשאני בסטרס ואני בלחץ, וזה מה שציונים מייצרים, הם בעצם מייצרים איזשהו סטרס להגיע לסטנדרט מסוים, אז אני בעצם לא מביאה את המקסימום שלי, כי בעצם המערכת הפרסימפטית, שזה החלק במערכת העצבים שדואג ללמידה, שאני אוכל לקלוט את המידע, פועל, הוא לא פועל כמו שצריך, כי אני בעצם בסטרס, ואז אני במצב הישרדותי. אז קודם כל זה מביא אותי, אני צריכה להיות בתנאים, בגלל הלחץ, שהם לא מיטבים ללמידה. אז זה גורם מספר אחד, הגורם הכי בעייתי שהוא מייצר בעצם סטרס. הדבר השני זה הנושא של השוואתיות, אוקיי? ציונים מייצרים השוואה ביני לבין אחרים. אני חושבת שאחד הדברים שהכי יוצרים לנו סבל עד היום זה דפוס חשיבה של השוואה לאחרים, וזה נושא שהוא מאוד מאוד בעייתי, כי זה מתחיל בציונים, ואז אחרי זה כשאני גדלה אז אני משווה את החיים שלי לחיים של אחרים באינסטגרם, וזה נושא שהוא מאוד מאוד בעייתי. אני חושבת שהמוסדות צריכים להחליט, למצוא איזושהי דרך, שיטה אחרת, יש כל מיני ניסיונות לעשות את זה, אבל לעודד איזושהי חדוות למידה ורצון ללמידה עצמית, ולא בעצם לעשות את זה באמצעות ציונים, כי אני חושבת שזה פחות עובד. לא מזמן לימדתי באיזשהו בית ספר של מחוננים, והייתה ילדה שהייתה נורא נורא עצובה, הגעתי, בדרך כלל אני מגיעה והיא נורא כזה מתלהבת לראות אותי, הם מאוד אוהבים ללמוד בינה מלאכותית ויזמות, ושאלתי אותה בעצם מה נפלו פניה, והיא אומרת לי שהיה לה מבחן והיא בטוחה שיהיה לה ציון לא טוב, ואז שאלתי אותה אז מה יקרה אם יהיה לך ציון לא טוב, אז היא אומרת שציונים זה הדבר הכי חשוב בחיים, ואז באו עוד כמה תלמידים ואמרו כן, ציונים זה הדבר הכי חשוב בחיים, ואני באותו רגע אמרתי, תפסתי את הראש ואמרתי, אני לא מאמינה שאנחנו ב-2024 ועדיין ככה מחנכים תלמידים, ילדים, לחשוב שציונים זה הדבר הכי חשוב בחיים. שאלתי אותם גם למה, והם אמרו שכשהם הגיעו לצבא אז גם הסתכלו על הציונים ובסוף זה ישפיע על הקריירה שלהם, ואז הבאתי להם כל מיני דוגמאות לאנשים שהצליחו גם בקריירה, אנשים גדולים שהצליחו ולא התקבלו למכללות ולקולג'ים, ואמרתי להם שציונים זה הדבר, שזה לא הדבר הכי חשוב בחיים. והסטרס המטורף שהילדים היו באותו יום מיותר, ממש מיותר בעיניי. אז אני חושבת שזה משהו שממש באופן מיידי אפשר כבר עכשיו לחשוב על דרכים אחרות ואסטרטגיות אחרות, לעודד אנשים ללמוד ולא לשאוף לציונים. אתה בעצמך מרצה, אז יש לך איזה גם סיפור עם הנושא של ציונים, נכון? סיפרת לי סיפור מעניין לפני שהתחלנו. כן, קודם כל הדברים שאתה אומרת הם, אני כמעט עם דמעות בעיניים, כי אני רואה את זה בתור אבא, את המשפטים שיוצאים מהפה בגיל כל כך צעיר, אני לא טובה ב, אני לא טוב ב, וזה זה כל כך שובר את הלב, מה גם שזה לא נכון, אבל באמת האופן שהמערכת בנויה. ואני מרצה בקריה האקדמית אונו, והתייעצתי עם חבר שלי, חבר טוב, סול ארז, אני מחשיב אותו מורה על חלל, והתייעצתי איתו איך לחלק את הציון בין מבחן לעבודה, והוא אמר לי, הוא אמר, אם אני נותן עבודה, עצם זה שהתלמידים הגישו את העבודה, אז הם קיבלו 100. זהו, האקט של אני מוסר את העבודה וחותם עליה בשמי ועומד מאחוריה, זהו, קיבלת את מלוא הציון. עכשיו אפשר להסתכל על העבודה ולראות מה מעניין בה, מה יוצא דופן בה, איפה היו הקשיים, מה היו האכזבות בדרך, מה הפתיע אותך כשעשית את העבודה. פתאום זו שיחה אחרת לגמרי, והקורס שאני מעביר, הוא עובר בכמה מופעים, והמרצים האחרים אמרו לי, אבל איזה מוטיבציה תהיה להם להשקיע בעבודה? והעבודות בקורס שלי היו כאילו, שברו את התקרה מרוב שהם היו יצירתיות ומושקעות, והם הציעו סטארט-אפים, ועצבו להם לוגו בבינה מלאכותית, וזה היה, אנשים היו פעורי פה, וזה כשכולם קיבלו 100 מראש, זהו, לא הציון על העבודה. עכשיו אני מרגיש רע שיש להם גם מבחן עם ציון. אבל עדיין באמת המוסד מחייב שיהיה ממוצע 80, זאת אומרת, יש פה איזה עניין שגם
אני מניח שישאלו אנשים ששומעים את זה, ישאלו את עצמם, רגע, אז איך נדע מי התלמידים הטובים, מי המצטיינים, איך נמיין? כאילו זה, כל המערכת בנויה בצורה כזאת, שאתה מתראיין לעבודה כמועמד חדש, שואלים, אוקיי, אז מה הממוצע שלך? זה הכל עדיין בנוי ככה, כל כי, המערכת. כי מה הממוצע אומר בעצם? אני מכירה, כשאני סיימתי את הלימודים שלי, היו המון מצטיינים שדקה אחרי המבחן שאלת אותם שאלה על החומר והם לא זכרו, פשוט היו טובים בלשנן, להקיא חומר בזמן נתון, זה מה שהם ידעו לעשות, אבל אחרי זה לשלוף את המידע, להשתמש בו, זה לאו דווקא אומר, הציון לא מגדיר את רמת ההבנה והעומק שיש לך במידע. בהרבה מקרים זה יכול להיות כן איזושהי אינדיקציה ליכולת שלך ללמוד אולי מהר או להכיל אינפורמציה, אבל אני חושבת שאם המוטיבציה הפנימית היא לא סקרנות ובאמת רצון להבין ואחרי זה לקשר את זה לסיטואציות אחרות, אז זה לא, בעיניי זה לא עובד. אז בואי רגע, אז באמת אנחנו מבינים שהציונים מעודדים אולי שקדנות או כזה שינון, אז אם אנחנו מסתכלים קדימה על העתיד, ובטח עם הכניסה של הבינה המלאכותית, אז איזה מיומנויות בעצם יידרשו מאנשי מקצוע של העתיד? מה אנחנו צריכים ללמד אותם? אוקיי, אז כפי שכבר אמרתי, אני חושבת שבינה מלאכותית, מה זה חושבת? בינה מלאכותית הולכת להיות חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו, וזה לא הולך להשתנות, אוקיי? זה רק הולך להיות יותר ויותר חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו. אז אני קודם כל חושבת שצריכים ללמד היום תלמידים, להכין אותם לשוק התעסוקה, איך לעבוד נכון עם בינה מלאכותית, אוקיי? זה לפני הכל. ואני חושבת גם שאם אני רגע חוזרת להתחלה, אז אמרתי את הנושא שהיה באמת יש איזושהי מחלוקת בעולם לאם להעביר ידע או מיומנויות, אז אני חושבת שעכשיו זה ברור שמיומנויות לחיים זה הדבר בעיניי הכי חשוב, הרבה יותר חשוב מידע, כי כבר לידע אין ערך. אז כשאני חושבת על מה בעצם ללמד, אז מיומנויות כמו לדוגמה soft skills, נתחיל מלמידה עצמית, אוקיי? שלא יהיה לי איזושהי אינדיקציה חיצונית, איזשהו משהו חיצוני שמעודד אותי ללמוד, שדווקא הלמידה תבוא פנימה החוצה, אוקיי? מתוך סקרנות, מתוך רצון שלי להבין משהו מסוים. בעולם ההייטק, ואני בטוחה שעוד בהמון תעשיות, יש כל הזמן שינויים, בינה מלאכותית, כל היום צצות תוכנות, הטכנולוגיות משתנות, וזה דורש מאיתנו להסתגל לשינויים האלה. מה שאני בלימודים שלי סיימתי, המידע שהעבירו לי באותה תקופה, באותם שנים, מאוד מהר מידע הזה כבר לא רלוונטי, ובגלל שהטכנולוגיה משתנה, אז אני צריכה שיהיה לי את היכולת ללמוד לבד. אז אני חושבת שלמידה עצמאית, אוטודידקטיות, זה אחד הדברים הכי קריטיים, לדעת לחפש לבד בגוגל דברים. אז אני יכולה להגיד לך איפה זה פוגש אותי בעולם ההוראה. הרבה פעמים אני רואה סטודנטים, ואני כבר יודעת לזהות לבד, אני נגיד מאוד מנסה לעודד את הסטודנטים לאוטודידקטיות במכללות שאני מלמדת בהייטק, אז אני רואה, יש את הסטודנטים שישאלו אותי שאלות באמת אתה יכול בגוגל מאוד מהר לגלות את התשובה, והרבה פעמים אני מאתגרת אותם לחפש את זה בגוגל, מעודדת אותם לחפש את זה בגוגל, כי בעולם האמיתי כשהם בעבודה הם יהיו חייבים בעצם לעשות את זה לבד, שיהיה להם את היכולת הזאת לבד. אז אני מאוד מעודדת אותם ללמוד לבד, להיכנס ליוטיוב, לחפש לבד, ויש כאלה שמתעקשים, הורים שילמתי, אז אני רוצה שאת תלמדי אותי, או שולחים, אין בעיה, אבל בסופו של דבר, אם יש איזושהי תלות נורא גבוהה במישהו שיבוא ויעביר לי את המידע, ואין לי את היכולת ללמוד לבד, זה יפגוש אותי בסופו של דבר בקריירה, וצריך ללמד את הסקילס, ולא את הידע עצמו, פשוט צריך ללמד אנשים איך להגיע לבד לידע, בין אם זה דרך גוגל, או דרך לרשום את זה בבינה מלאכותית, ולעשות מניפולציה ולקבל איזושהי תשובה. אז למידה עצמית, סופר קריטי בעיניי. הדבר השני זה הנושא של ניהול זמן, אוקיי? ניהול זמן זה אחד הדברים הכי קריטיים. אני לא יכולה, אני עכשיו עושה קורס לניהול זמן, אני כאילו, יש כל כך הרבה דברים שצריך לדעת בנושא הזה, אוקיי? אני קראתי ספרים בעבר על ניהול זמן, ניסיתי להטמיע את זה בחיים שלי,
אבל בסופו של דבר זה איזושהי מיומנות שדורשת הרבה מעבר ללקרוא ספרים, זה הרבה ניסוי וטעייה, ואני חושבת שלא מלמדים את זה, לא מלמדים את זה, וזה משהו שהוא קריטי בעצם לחיים עצמם. עוד מיומנויות, אני חושבת שרפלקציה עצמית, אוקיי? היכולת שלי בעצם להסתכל את טעויות העבר שלי, או להסתכל פנימה על הרגשות שלי, וללמוד על דברים ולהשליך, ובעצם ללמוד מטעויות, ולדוגמה, אני אתן לך דוגמה את הנושא של האנגלית, אוקיי? אז לי בעצם היה קושי מאוד מאוד גדול ללמוד אנגלית, לדבר באנגלית, ובעצם ניסיתי בכל מיני דרכים, אם זה להירשם לבתי ספר לאנגלית, וזה לא עבד, ובסופו של דבר מה שהייתי צריכה לעשות זה רגע לעצור ולעשות רפלקסיה עצמית עם עצמי, ולהבין מה הסיבות שאני לא מצליחה לבנות את הביטחון לעצמי ולדבר באנגלית, ובעצם הבנתי שיש לי בכלל חסמים רגשיים, כל מיני חסמים, אמונות מגבילות, ועד שלא עצרתי להתבונן פנימה, זה בעצם מנע ממני את הלמידה עצמה. אז יש בעצם את הנושא הרגשי, שהוא חלק בלתי נפרד, ואף אחד לא מלמד אותנו איך להתבונן פנימה על הרגשות שלנו, למיומנויות, בעצם להסתכל פנימה ולהגיד, איך אני לומדת בעצם ממה שקרה לי, מה בעצם, יכול להיות שאני מרגישה איזשהו סטרס, מה אני מרגישה בגוף, אוקיי? להכיר את העולם הפנימי שלי. ואני חושבת שזה דבר שהוא קריטי. אנחנו בני אדם, אנחנו לפני הכל יצורים רגשיים, אוקיי? אז אני חושבת שזה משהו שהוא קריטי, שאנחנו נלמד אותם, וכן, למה שלא נלמד את זה בבית ספר, אוקיי? למה שלא נלמד את זה באקדמיה? אז אני חושבת שהנושא של ללמוד על העולם הפנימי שלי, ללמוד איך אני עושה רפלקציה עצמית, איך אני בודקת בעצם עם עצמי, האם הקושי שלי הוא איזשהו אתגר של ידע, או איזשהו משהו שאני צריכה לדעת, או האם זה בכלל אתגר רגשי, שיש לי בכלל איזשהו חסם רגשי, שיש לי איזה אמונה על עצמי, או איזה משהו מהילדות, שיש לי, שבגללו הוא תוקע אותי. אז אני חושבת שהנושא הזה של רפלקסיה עצמית, העולם הרגשי שלי, דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. ומה עוד? עבודת צוות, אוקיי? עבודת צוות זה משהו שהוא חשוב ללמוד בעצם איך אני מבינה את האחר, איך אני נכנסת לנעליים של האחר, איך אני בעצם לא באה למקום מסוים ורק אני ואני ואני, איך אני יודעת בעצם להעצים אחרים, להקשיב לאחרים, אפרופו הקשבה, מה שאתה מלמד, אז איך בעצם להקשיב לאחרים, כי בסופו של דבר אנשים רוצים להרגיש תחושת משמעות, ואם אני מבינה מה הרצונות והצרכים של אחרים, אז זה הופך אותי בעצם לחברת צוות הרבה יותר טובה. ולשאול שאלות, בינה מלאכותית זה בעצם כמובן לשאול שאלות, לדעת לשאול שאלות נכון, ואני חושבת שהרבה פעמים בבית ספר לא מעודדים אותנו לשאול שאלות, בעצם מאכילים אותנו, אומרים לנו זה מה שאתה צריך לדעת, ובעיניי לדעת לשאול למה זו שאלה שהיא מאוד מאוד חשובה, וגם לשאול ממש, לשאול שאלות את הבינה מלאכותית, לדעת לשאול אותה נכון ולקבל מידע, זה דברים שהם קריטיים והם הכרחיים, וגם זה משהו שאני לא רואה אותו מספיק אצל סטודנטים, אז זה משהו שצריך לעודד אותו. ומודעות עצמית, גם משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, וזה גם מתקשר בעצם לעולם הרגשי שלי, אז ללמד את זה דרך כתיבה יומיומית, אולי דרך מדיטציה, אוקיי? הנושא של מדיטציה, אני שמחה לראות שזה משהו שהולך וצובר תאוצה, אז אני חושבת שכן, למה לא להכניס את זה למוסדות החינוך, למה לא לעשות איזשהו חוג שבו אני לומדת על מדיטציה ולהכיר את העולם הפנימי שלי, וככה לפתח את המודעות העצמית. כי שוב, כי אנחנו חיים בעולם שכל הנושא של ידע נקרא לזה כל השכל, כל העניינים השכלתניים הרבה פעמים נפתרים באמצעות הבינה מלאכותית, אז לפתח את הכישורים שלנו כבני אדם, כיצורים שמתקשרים ויצורים חברתיים, בעיניי זה משהו שייתן הרבה הרבה יותר ערך לאנשים, ואני חושבת שאולי זה אפילו הזדמנות, כי אם בעצם הבינה מלאכותית עושה את העבודה הזאת בצורה מצוינת, אז אנחנו יכולים בעצם ללמוד
איך להיות בני אדם יותר טובים, איך לתקשר יותר טובים, איך ליצור מערכות יחסים הרבה יותר טובות עם הסביבה. אז אלה הכישורים שאני חושבת שאנחנו בעצם צריכים ללמוד, שהבית ספר, מוסדות החינוך והמרצים יכולים להעביר ולהקנות לסטודנטים. אז רגע, אני רוצה כזה לאסוף ולסכם את כל מה שאמרת, כי אמרת דיברתי המון. כזה, אמרת הרבה דברים. כן, זה הפורמט הוא שאת מדברת, המון. אמ, אז דיברת קודם כל על למידה עצמית, על לפתח את הכלים ללמוד, דיברת על, באמת אני חשבתי על זה, שבעצם מה זה אקדמיה? אקדמיה זה לא רק לדעת מה היה, כי מה היה זה, הידע שלנו הוא בכל זאת מוגבל, אקדמיה זה כאילו לבחור איזה מה שמעניין אותי ובקצת למתוח את גבולות הידע. וכולם קצת מותחים את גבולות הידע וקצת שמים סימני שאלה. זה באמת מצריך גם לדעת מה היה, להכיר מה כבר עשו, מה האנושות כבר יודעת, אבל לשאול שאלות ביקורתיות. דיברת על רפלקציה עצמית ודיברת על עבודת צוות, להסתכל פנימה על רגשות ועל העולם הפנימי שלי ושל אחרים, שזה נדרש בעבודת צוות, ולדעת לשאול שאלות בצורה נכונה, ודיברת על מודעות עצמית דרך כתיבה יומית או מדיטציה. הוספת גם הקשבה, שזה כאילו, אני שמח שהוספת, ובאמת מה שאני, אז אני כאילו חושב בראש, אוקיי, אני עכשיו מורה לפסיכולוגיה, בסדר? אני בכל זאת מלמד את מקצוע הפסיכולוגיה, אני לא מלמד את כל הדברים האלה, או אני מלמד מתמטיקה, אני מלמד את מקצוע המתמטיקה. זאת אומרת, יש משמעות בכל זאת למורה שיבוא וייתן הקשר לכל הדבר הזה, יספר את הסיפור של המקצוע, והאופן שבו הוא יפעיל את התלמידים בעצם אמור לתרגל אותם בכל המיומנויות האלה. מדהים, אני חושבת שזה דיוק מדהים, כי כן, לגמרי, כן חשוב שבאמת יהיה מישהו שמסגר, ויהיה איזשהו, שינהיג את הידע, וכן, אבל זה באמת חשוב. אוקיי, אז לדוגמה, סתם רעיון שעולה לי עכשיו, נגיד מתמטיקה, אז לקשר אותי מה הולך להיות בעתיד, איך אני הולכת להשתמש בדבר הזה, וללמד גם את הנושא של המיומנויות בהקשר של מקומות תעסוקה ומתמטיקה, אוקיי? בעצם להעביר את הנושא של המיומנויות. אז כן, אני מסכימה איתך לגמרי שיש חשיבות מאוד מאוד גבוהה לבעצם מישהו שיעביר, או לפחות בסופו של דבר אנשים הולכים ללמוד כי הם צריכים מישהו שיוביל אותם ויגיד להם, אוקיי, זה הדברים החשובים שאתם צריכים ללמוד בהקשר מסוים, באמת ייתן את הקונטקסט, אבל לא פחות חשוב לדעת ללמד, אם זה למידה עצמית וכל המיומנויות שבעצם דיברתי עליהן. כן, מהמם, אוקיי. אם אני עכשיו מורה, בסדר? קודם כל אני חושב אם אני תלמיד או סטודנט ששומע את הפודקאסט הזה, אז קודם כל אני חושב שיש זכות לתבוע את סוג ההוראה הזה. אז כאילו אנחנו פה נותנים דרור לתלמידים להיות דעתניים וביקורתיים, אבל אם אני מורה באמת, בואי נדבר קצת על איך עושים את הלמידה העצמית הזאת, איך אני אדע לסגל כלים, אוקיי, אני מלמד מתמטיקה, אבל אני רוצה ללמד עבודת צוות, או אני מלמד אנגלית, ואני רוצה ללמד עבודת צוות, ואני רוצה ללמד תלמידים להסתכל פנימה, ולשאול את עצמם, או להסתכל על ביטחון. אז איזה כלים יש לי בשביל לעשות את זה? מה אני יכול לעשות? איך אני יכול, אוקיי, לשנות את הדרך שבה לימדתי עד עכשיו? אז זהו, אז אני באמת חושבת שזה אתגר מאוד מאוד גדול, כי זה דורש בעצם, אם עד עכשיו מרצה או מורה נדרש רק להיות בן אדם שמעביר מידע, וכמעט ולא מתייחסים, לצורך העניין, אם אני רוצה ללמד איך לתקשר את עצמי בצורה בהירה, אז אני בעצמי צריכה להיות בן אדם כזה, לפני הכל. או איך לבסט את הרגשות שלי, או איך להתבונן פנימה על הרגשות שלי, אני בעצמי צריכה להיות בן אדם כזה. אז אני חושבת שזה בעצם מעלה איזשהו סטנדרט לבחירה של מחנכים ומרצים, וזה דורש מהם להיות קודם כל לפני כל האנשים האלה. אז אני חושבת שבהכשרות שהם לומדים, אז ללמד אותם גם את הדברים האלה, וזה באמת שאלה, כי לא כולם משקיעים בסופט סקילס, ולא כולם מטפחים את היכולות האלה, אז איך אני אעביר אותם הלאה?
אז כן, אז אני חושבת שצריך ללמד מרצים, ואין בית ספר כזה למיטב ידיעתי, איך בעצם, קודם כל לוודא שלי בעצמי יש את הסקילס האלה, ואחרי זה בעצם לתווך את זה לסטודנטים, לתלמידים. אני יכולה להגיד מהמקום של ללמד במקצועות ההייטק, אז לדוגמה אני נמצאת במכללה, שבאחת המכללות שאני מלמדת, שכל מי שמלמד הוא גם עובד בתחום. ברגע שמישהו גם עובד בתחום, אז הוא גם משתפשף בכל המיומנויות האלה, והוא יכול בעצם להביא את האינסייטים, כי יש פער מאוד גדול בין מה שלומדים באקדמיה, לבין מה שקורה בפועל, כן, כשיוצאים החוצה, ואז פתאום אתה צריך להבין, אתה צריך לדעת לתקשר, ואתה צריך להיות בן אדם נחמד, שיהיה כיף לעבוד איתו, כן, ומלא דברים שאתה בעצם לומד על הדרך, ואתה מבין שהמידע הוא משהו אפילו שולי, הייתי אומרת, כן, כאילו, כי אני לא יודעת אם יצא לך לגייס אי פעם מישהו, אבל האם אתה, אני חושבת שלפני הכל אתה מסתכל על הבן אדם, נכון? מה הערכים שלו, איזה בן אדם עומד מולך, ואחרי זה אם הוא מקצועי לא, אתה אומר בסדר, הוא ישלים את הפער בסופו של דבר. אז אני חושבת שצריך, גם מרצים וגם מורים צריכים לקבל הכשרה, שקודם כל הופכת אותם להיות אנשים שיש להם את המיומנויות האלה, ואחרי זה ללמד אותם איך להעביר את המיומנויות האלה הלאה. אז אני יכולה להגיד שברמה האישית אני מנסה, אף אחד לא לימד אותי איך להעביר את זה הלאה, ואני פשוט מהניסיון שלי משתפת מהניסיון חיים שלי מה הדברים החשובים, ואני כל הזמן אומרת להם שלפני הכל תהיו אנשים נחמדים, תדעו לתקשר את עצמכם, תדעו לעבוד בצוות, הרבה פעמים הסתכלו על היכולת שלכם ללמוד לבד, ואני מנסה לאתגר אותם כי אני פשוט יודעת מה קורה ביום שאחרי. אז אני חושבת שכן, שצריך לייצר בעצם, לתת את הכלים האלה, קודם כל להפוך את המרצים לאנשים שיש להם את הסופט סקילס האלה, ואני חושבת שזה בלתי נמנע, כי כמו שאמרתי בהתחלה זה קצת מגוחך שהיום יש מישהו שפשוט מעביר מידע, שהמידע הוא נמצא בגוגל, אוקיי? אז כאילו בוא תביא לי את המעבר, תביא לי עוד דרך מעבר למידע. כן. זה נכון, באמת המחשבה הראשונה כשמגייסים מישהו זה טוב, ללמד אותך את האינפורמציה אני יכול, אתה מקווה לך מלא ללמוד, אף אחד לא נכנס לתפקיד שהוא כבר יודע אותו. נכון. ובאמת הרבה יותר קשה ללמד עבודת צוות או את היכולת ללמוד לבד. אז בואי לסיכום, מה את מאחלת לתלמידים, לסטודנטים, למרצים ולמורים של העתיד? טוב, אז אני מאחלת למרצים ולמורים שיקבלו הכשרות קודם כל לעצמם, כן? כי אני חושבת שאני לומדת כל הזמן איך לשפר את הסופט סקילס שלי בעצמי, אז אני חושבת שזו מתנה אדירה. אני חושבת שזה הרבה יותר מאתגר מללמוד מידע, היכולות האלה, ומאחלת לתלמידים לזכות במורים ומרצים שילמדו אותם הרבה מעבר למידע. אני חושבת שגם העולם הולך לשם, זה מתחיל להיות די כזה ברור שמהפכת המידע והבינה מלאכותית בעצם אנחנו נצטרך לעבוד על הכישורים האלה. אז אני מאחלת גם לתלמידים שיזכו במרצים ומורים כאלה, ושעולם ההוראה והחינוך יוכל להתפנות, להפוך אותנו להיות אנשים הרבה יותר עם מודעות עצמית, שנוכל לפתח מערכות יחסים הרבה יותר טובות במקום העבודה, ובעצם להעביר לנו את הכישורים האלה. יפה. אז עוררת בי מחשבות גם על הילדים שלי, גם על בכלל כל המערכת כולה, איך היא בנויה, איך אנחנו מראיינים אנשים למקצועות, ואיך המודעות דרושים תמיד כתוב בהם 3 שנים ניסיון, כאילו שמישהו נולד עם 3 שנים ניסיון. לגמרי. ו... וגם על עצמי וגם על מורים ועל התבוננות פנימה. וגם הבאת לי רעיון בשבילך אולי, יש הרי כל מיני, יש הוגי דעות בתחום הזה, שכן רובינסון בתחום החינוך שמדבר על חינוך זה, אבל באמת אולי אין איזה משהו פרקטי שמלמד מורים איך ללמד בדרך הזאת, אז הנה יש לך רעיון לבית ספר, בית ספר שתפתחי בסופט בקרוב, סקילס. לסופט סקילס. תודה רבה, חטא, על הזמן, זה היה תודה מאוד לך, מאוד מעניין, רון. מרחיב את הדעת וכיף כרגיל. תודה רבה.